אני נמצאת אצל איתי, ואני מחליטה להחזיר את הציפור לגינה, את הציפור המפוסלת. ברגע שאני מרימה את הציפור, להפתעתי הרבה אני מגלה כן. טטוש, כל כך מרגש, מה מלא. ציפור בתוך ציפור. אני מחזירה את הציפור המפוסלת, שאם הציפור תחזור לקן, לדגור על הביצים דרך הפתח הזה. ועוד רגע קט נכנסת השבת. טאטה, זכר שבשבוע שעבר כשהייתי פה רציתי להעביר את הציפור חזרה לגינה, ומצאנו, כן, אני מרימה שוב את הציפור, בזהירות, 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 בזהירות. וואו, וואו, גוזלים קטנטנים, גוזלים בקן. כל כך מרגש שיש חיים לידך. גוזלים קטנטנים נושמים, ואמא ציפור שומרת עליהם. לא יכולתי לשמור עליך כמו הציפור. לא יכולתי לשמור עליך. היית נשאר איתנו ורואה כמה העולם יפה. אני מאוד מתגעגעת, טאטה. כל כך מתגעגעת.